יואו, איך בא לי איזשהו אירוע, משהו כיפי, מולטימייט ופריסבי. מה זאת אומרת? שמעתי על פרש, הם עושים משהו מגניב. זה לא כזה פרש האמת, כמו שחשבתי. רגע, לא צילמתי. חג שמח. סתם, תן להיות כן. חג שמח, פורים טוב, נפגש בקרוב. אהלן חברים, מה שלומכם? מוזמנים לבוא אלינו לאירוע בפורים, מוזמנים לבוא לחגוג איתנו, כיף צופי לפרס. אני כל הזמן על צילום. שלא תגיד שאנחנו לא עושים אירוע פרש. חבר'ה, כל מי שבא יכול לזרוק עגבניות על יופקס. מזל. לא, יאללה סתם. טוני בואי, טוני בואי. בואי לחפור. טוני. יש לי את הצולם, איזה ענק. איזה חרבן. נראה לי מבטלים את התחנה של הפריסטייל. טולי, תריחי. יואו! תן לי. טולי! מה את מחפשת? את האירוע של פורים? הוא רק עוד שבועיים, היא מצחיקה.